אני יואב, היי. זה אח שלי, מאוד דומה לי. כן. ממש דומה. אנחנו תאומים ואחים. אני מזל אריה, הוא מזל אריה. בקיצור, אנחנו מראים לכם קודם לסוניק 3. זה סוניק 3. וזה ממש. יאללה, אנחנו מתחילים. אוקיי. חכה קצת, חכה. זה צריך בדיוק בזה. בראש. אוקיי. חכה. הנה. תשים את זה. זה בסדר? כן, כן. רגע. הנה. אוקיי. עכשיו אני אומר לכם. זה פשוט רק בקצה, זה סוניק ונאקלס פשוט תכתבו. נו. אז רגע. רואים? רגע, מה שקורה? זה הקוד. נראה להם בסוף, הסלאו בסוף. זה בקיצור הקוד. הקוד הוא, תכתבו כאן, תסתכלו, תעשו פייל, ואז תיכנסו לגיים, גני, ואז יהיה כתוב לכם כמה כזה, ופר, תיכנסו לזה, והקוד הוא F, 4 פעמים F'ים, אבל באותיות גדולות באנגלית, ואז DA.0001. בקיצור זה הקוד. כאן. ופשוט תלחצו כאן. ואז תעשו אוקיי. ואז יש לכם את זה, על המקס קפיצה, על קפיצה המקס הארוך הזה, זה להסתנות, ועל קונטרול בדבר הקטן הזה זה משנה, ובשביל להפעיל את הקוד, שזה יגרום לי לפעול, תלחצו על המשולש הזה, על המסולש, לא מסולש, על החץ הזה, זה בצד, ואז פשוט זה יפעל לכם. כן. וזה כאילו כל מה שיש, תסתכלו את זה. אתם יכולים להפוך לכל מיני דברים שקשורים לסלאב. אבל תמיד יש טבעת לחיים. והקופסה הזאתי, זה עושה שאתם תתפתחו. חייכי למצלמה אחת. זה הכל.